מחאת המשפחות החריפה היום בכנסת. ראש הממשלה הבטיח להעביר כ-200 מיליון שקלים באופן מיידי, אבל בקרב המשפחות השכולות לא יעצרו עד שיראו כי הכספים יעוברו. על האירועים בכתבתה של טל מאיר. סכנת נפשות. מחאת המשפחות השכולות מיהודה ושומרון עלתה היום לכנסת. הסערה החלה בבוקר בוועדת הכספים. 3.5 שנים, שבעה הבטחות, מגיעה להלוויות, מגיעה לשיבות, ושומעת אותו דבר. אני מאוד מקווה שהכספים יעברו, כי חייבים אותם, זה הצלת חיים. תמר, איפה שאני הייתי, ויוצאנו את הגופות של 500 משפחת פוגל, okay. עדיין אין מרכיבי ביטחון ביישובים, עדיין בחווארה נוסעים, אנשים זורקים עליהם אבנים. יש שם יהודים שחיים, צריך לשמור. חצי מיליון יהודים. חברי הכנסת מיקי זוהר ובצלאל סמוטריץ' עצרו את העברת התקציבים לקואליציה. שלא נוותר עד אשר התקציבים האלו יעוברו, ובינתיים שהממשלה תסתדר בלי תקציבים. אנחנו גמרנו לבקש, עברנו לדרוש. וזה אומר ששום תקציב שהקואליציה מבקשת לא יעבור כאן, עד שהתקציבים האלו לא יעבור. יש לנו התחייבות ברורה לפתור או לסייע לפתרון בעיית הכבישים העוקפים ביהודה ושומרון. בצהריים עברו המפגינים לסיעת הליכוד וכתו את דבריו של ראש הממשלה. שמי אדווה ביטון, אמא של אדל ביטון, השם ייקום דמה. אני קברתי את ביתי בגיל 4 ו-8 חודשים. אנחנו יום יום מתמודדים עם הכאב ועם האובדן ועם הבחירה בחיים. אינני צריכה לומר לך. ברור. מחאת המשפחות השכולות החלה לפני כשבועיים בעקבות אי מימוש הבטחותיו של ראש הממשלה להזרים תקציבים למרכיבי הביטחון ביהודה ושומרון. מעל המחאה הוקם ליד ביתו של ראש הממשלה ברחוב בלפור. אתמול השופטים פתחו בשביתת רעב. אני חיכיתי 25 דקות בשטח, נתפוס את כוחת הביטחון עם 5 ילדים שבוכים, שבעל נרצח מול העיניים. ואני פצועה, אני מנסה לדבר, אני יורים שם. זה מצריך ממנו כל כך הרבה כוחות נפש. אנחנו לא עושים את זה, אנחנו מגייסים את כל הכוחות שאני לא יודעת מאיפה אנחנו מביאים אותם למען הציבור, למען עם ישראל. מזל של עם ישראל שהוא נמצא. מזל. מזל של עם ישראל. אנחנו בשביתה שלנו, מעריכים ושומחים עליך. עשיתו את שביתת הרעב. זה לא אישי. אני מקווה שאתם תראו מהר מאוד. את השינוי, כי אנחנו איננו עכשיו את הגלגל. בינתיים ראש הממשלה הורה להעביר מיידית כ-200 מיליון שקלים לכבישים העוקפים, אולם לדברי המשפחות הם סבעו מהבטחות, לכן בכוונתם להמשיך במחאה. ובאותו הנושא, שלום לחבר הכנסת מיקי זוהר. שלום וברכה. אז ראש הממשלה סיכם עם כחלון על העברה של 200 מיליון שקלים לטובת הכבישים ביהודה ושומרון. את המשפחות השכולות וראשי הרשויות זה לא ממש מספק. תראה, אני חושב שכן צריך לברך על החלטת ראש הממשלה. המאמצים של המשפחות השכולות, של ראשי המועצות וגם שלנו חברי הכנסת אכן נושא פרי. כולל היום בוועדת הכספים מהלך לא פשוט שעשינו מבחינה פרלמנטרית על מנת להפעיל לחץ על הממשלה. אני שמח ומברכת על החלטת ראש הממשלה. כרגע אנחנו נצטרך למדוד את זה באמת במעשים. אני בטוח שראש הממשלה מתכוון בימים הקרובים אלו ממש לקדם את הנושא החשוב הזה, כולל הקצאת המשאבים, על מנת שיתחילו בתהליכים עליהם דיברנו, שזה כבישים עוקפים, תאורה בכבישים ותקשורת סלולרי בכל החלקים הרלוונטיים והחשובים למתיישבי השומרון ובכלל יהודה ושומרון. כן, היה גם יום טעון היום בוועדת הכספים. מתי להערכתך הסתיים המשבר הזה? אני מקווה שהוא יסתיים. אני מקווה שהדברים באמת יוצאו אל הפועל באופן מיידי, ומהרגע שזה יקרה, המשבר הזה כבר יהיה מאחורינו. אנחנו רוצים רק דבר אחד, לשמור על אזרחי ישראל, לשמור על ההתיישבות בארץ ישראל, כי זו הדרך שלנו להבטיח את קיומנו, עם היהודי פה בארצו, ולשמור על ביטחון המדינה. ועל כך אנחנו נאבקים, ואני סבור שזה גם מניב את התוצאות, ברוך השם. כן, מקווה שהתקציב יעבור. חבר הכנסת מיקי זוהר, תודה רבה לך. תודה רבה גם לכם.